בין שתי הקבוצות הללו. הניצחון האחרון של ראשון לציון על מכבי תל אביב בליגת העל היה לפני 10 שנים, בחמשת מפגשי הליגה האחרונים בין שתי הקבוצות מכבי תל אביב ניצחה בכולם, והמטרה כמובן של האוהדים של מכבי תל אביב כאן היום בראשון לציון. הניסיון הזה של יצחקי והכדור בחוץ, גומז יורד לעצור, אסיץ' לא מצליח להשתלט, קרן למכבי תל אביב. לוגסי לוקח את כדור הקרן הזה, אתר וקונטה, ניבלדו ויצחקי בתוך הרחבה, והכדור ברשת! 1-0 למכבי תל אביב, ניבלדו שם, האיש היקשה על אוהד כהן, ונדמה לי שניבלדו ממש מקו השער מושך את הכדור פנימה, השער של ניבלדו. כן, שער יפה מאוד של ניבלדו, שהנחיץ שם את אוהד כהן. אוהד כהן עם הגובה שלו חייב היה להגיע לכדור, יש לו גובה, יש לו מבנה, היה חייב לצאת לכדור לפני ניבלדו. בלדות ממהר עם כדור ארוך לדוסו, דוסו עם פביצ'ביץ', ופביצ'ביץ' עוצר אותו נקי. אוהדי ראשון לציון מוחים. הנה שוב אנחנו רואים את הגלישה הזו של פביצ'ביץ', אפשר לראות שאולי פביצ'ביץ' גם תופס בחוצתו של דוסו. לא אולי, הוא תופס. דוסו, החוצה. הוא תראה, אף שחקן הגנה של מכבי לא מפריע לו, לא עומד בינו לבין השאר, חופשי לחלוטין, יש לו את הזמן לכוון. דהן. יצחקי! עוד פעם יצחקי! ועכשיו שקלי מרחיב. לוגסי עם כדור ארוך, אתר! נתקל באוהד כהן. וספיר מרחיק. שיגר את הכדור הארוך הזה, אתר היה שם. אוהד כהן יצא, התקלות בין השניים. במכבי תל אביב טוענים עבירה של כהן על אתר. סוף המחצית הראשונה בראשון לציון, מכבי תל אביב, הוליכה 1-0 מול ראשון לציון, השער של ניבלדו. חילוף כפול במכבי תל אביב, לפני פתיחת המחצית השנייה, דבור במקומו של אתר שנפגע, וחילוף נוסף, שירן ייני במקומו של עומר ורד. כדור לעברו של מוסה, מוסה למרכז. וברק לוי במקום, הזדמנות מצוינת של גומז לעשות שוויון. דהן, יצחקי, הנה ההזדמנות של דבור! כהן עודף, עוד ניסיון, ושוב כהן במקום. כדור טוב ללוגסי, שולח מצוין את קונטה, דבור שם, קונטה עם הכדור, הנה באה המסירה, אבל הכדור חזק, רחוק מדבור. מחסל את ההזדמנות הזו של מכבי תל אביב לעשות 2-0. זה הכל השנייה מיותרת של קונטה, הוא היה צריך למסור את הכדור ישר בשתי הקבוצות, זה על יד השאר, יכולת הסיום, חוסר הריכוז עם המסירה האחרונה הלא טובה. קונטה, הצלה גדולה שלו עד כהן. דבור. בואו נראה מה יעשה עכשיו קונטה מול ספיר. הנה דבור שם, מדוניאני מגיע לכדור הזה, ההצטרפות של דהן מאחור, מדוניאני, וזה בידיים של כהן. דקות טובות של ראשון לציון. ברדה, עכשיו זהו גומז למרכז, זולו שולח את קונטה, עכשיו אין נבדל, קונטה לבד, מסיץ' בא אליו, וזה בפנים, 2-0 למכבי תל אביב. קונטה שולח את הכדור בין הרגליים של אוהד כהן, בדקה השישית של תוספת הזמן. מכבי תל אביב 2, ראשון לציון 0, בוכבוט שורק לסיום המשחק. הנה הכדור הארוך, עכשיו קונטה לא היה בנבדל, ותראו איך הוא מדייק. 2-0 למכבי תל אביב, ששומרת על מאזן מושלם, 3 משחקים, 3 ניצחונות, 9 נקודות למכבי תל אביב בראש הטבלה.